הטיילת הנופית במצפה רמון היא דוגמה יפה לממשק בין העיר לבין הטבע. בעצם לצופה מהצד נראה כאילו שהמדבר דומם, אבל המדבר הוא מדבר חי. אז מה שעשו כאן, בעצם לקחו אבנים מתוך המכתש, קיבלו אותם למעקה ושמו ליד כל אבן, ליד כל סוג של אבן, שמו ברקוד שאפשר לסרוק אותו באייפון, ואז אתה יכול בעצם לקבל הסבר על אותה אבן. אנחנו רואים שככל שמתקדמים לאורך המעקה, אז יש פה אבנים נוספות, וליד כל אבן אנחנו רואים פה את הברקוד הזה, שמוביל לתוך האתר. בהמשך של הטיילת, כל מטר שאנחנו עוברים, הנוף משתנה בעצם, הנוף המדברי משתנה, הזווית, נקודות המבט משתנות. מתחתנו יש תהום של בערך 200 מטרים, ופה תלו מרפסת תלויה, בעצם שמעוגנת מאחורה בעוגנים, היא תלויה מעל הנוף, ומי שעומד מעל המרפסת בעצם יכול לראות את התהום מתחתיו. אז בסך הכל עבודה יפה של הממשק הזה שמנגיש את הטבע לציבור. תבואו.